תחילת שנות ה-2000 היו ללא ספק תור הזהב של תעשיית ההייטק בישראל, אבל אחרי כמעט עשור של עדנה והצלחות בקנה מידה בינלאומי, החל המשבר. הסגסוג הפך לקושי, והיום קיים חשש להמשך קיומה של התעשייה שהפכה את ישראל למעצמת הייטק עולמי. העתיד עם סימני שאלה מסוימים, שאין ספק שצריך להיערך נכון. אם נערך נכון, אז אנחנו נקדים תרופה למכה. גיוס של הון מבחוץ, יש קיטון בשנים האחרונות. מספר חברות הסטארט-אפ שנפתחות בכל שנה ירד בכ-25%, והחדשנות הטכנולוגית שבאה לידי ביטוי במספר בקשות בינלאומיות ירדה לאור המתחרים שלנו, הודו, סין, קוריאה, שאצלם יש עלייה. לא הכל אבוד. את הדברים האלה אומרת דוקטור אתי לוצאטו, שותפה מנהלת בקבוצת לוצאטו, בכנס שהוקדש כולו לשאלה הבוערת, ההייטק הישראלי לאן? אם היו לי נוסחאות להצלחה, אז לא היו לי 20 חברות שנסגרו ב-16 שנים האחרונות. אין נוסחה מנצחת, אבל גלגלי הצלה יש בהחלט, ולא רק לתעשייה הטכנולוגית מתברר. ההייטק הישראלי יכול להיות המנוע הגדול ביותר לשינוי חברתי במדינת ישראל. אנחנו ב-JVP, המעשה העסקי האחרון שלי זה הקמת חממת סייבר בבאר שבע יחד עם המדען הראשי, ואנחנו אומרים שבמקום שלקחת את הבעיה של העולם ולהפוך אותה להזדמנות של ישראל עם 5,000 עד 10,000 אנשים ועם חברות גדולות אחרות שיכולות לקחת אוניברסיטה שעברה מ-5,000 ל-20,000 איש באוניברסיטת בן גוריון, ולהפוך את הנגב לא לבעיה של ישראל, אלא להזדמנות הכלכלית הבאה של ישראל בעשר השנים הבאות. וההייטק הישראלי יכול לדחוף את זה. עולם הטכנולוגיה בישראל חייב להמשיך את הזינוק, על זה כולם מסכימים, ואחת הדרכים כאמור היא חיזוק הקשר בין האקדמיה, בין הדור הצעיר והתעשייה. מי שהחינוך הטכנולוגי הוא נר לרגליה, מספרת עד כמה ואיך. לאפשר את אותו מקום של חלום, לאפשר את אותו עידוד של הגשמה עצמית, אנחנו משתדלים ועושים בשטח דרך עולם התעופה והחלל. ולשמחתי כיום פועלים בארצנו הקטנה יותר מ-30,000 בני נוער ובוגרים שעוסקים בתחום החלל. אנחנו פה מדברים על הייטק, כל פרויקט כזה זקוק לאימוץ, ואנחנו כמובן נשמח מאוד לשתף פעולה. יחד עם רונה רמון השתתפו בכנס נציגי נאסא בעבר. Please excuse me for conducting my talk in English. The last time I spoke any Hebrew was at my bar mitzvah, and so if there's a need to bless any wine or call somebody to read from the Torah, I can do that, but I cannot give a speech. כשהתחלנו וניסינו להגדיר ביחד עם המשקיעים שלנו מה ייחשב לתור הצלחה, אז הגדרנו איזשהו מספר יעד של 7,000 משתמשים בארץ בתור מספר שיוכיח שהמודל עובד. היום ביום טוב יש לנו 7,000 משתמשים חדשים בשעה. כן, לצד הקריסה של לא מעט חברות קטנות, אף אחד לא שוכח את הקטנה שהצליחה ובגדול. מרי מיקר, שהיא הייתה אולי האנליסטית הכי חשובה בארצות הברית, בעצם באה ואמרה, כל העולם שמחר פעם מכשירי ניווט, כל העולם הזה ביחד, כל היצרנים, לא מגיעים לקצב הגידול של ווייז. ובנימה האופטימית של ווייז, ההייטק הישראלי רק צריך ניווט כמו שצריך, ואז יהיה זה עניין של זמן עד שהטכנולוגיה בישראל תגיע ליעדה.